פעם הכיתה לא מאחרת, מתיישבת במרכז בשורה הראשונה. לפעמים אני חושב שאת משלמת, רק חבל שאחותך הרבה יותר יפה. יש לך מחברת מסודרת, ואם תתני לי לצלם אני אצליח במבחן. לסיבות איתך ועוד את לא הולכת, יום הולדת את חוגגת במרכז הלב. על המרקר הצהוב לא מוותרת, 1900 מילים ממרקרת בשנייה. למסית שמצפון את נהדרת, ולפייסבוק לא נכנס גם מתחילת שנה. את זוכרת את הדשא שהיו שם יושבים ביחד כל החברים, ואת היית בספרייה. Yeah.